תודה ורה. היום אנחנו התחלנו את הפגישה האינטראקטיבית באיחור של כמה דקות, בגלל שניסינו לברר מהו המצב במה שקורה במדינת ישראל. מכיוון שעוד לא קורה כלום, אנחנו מתחילים את הפגישה האינטראקטיבית שלנו מספר 240 במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. כיום, על פי התכנון, אנחנו נמשיך לעסוק בפטירתה של רבקה בסמן בן חיים. בפעם שעברה שלחתי לכם בעזרתה של טובה הרבה צילומים וחומר שקשור לרבקה בסמן בן חיים. היום, דניאל תבדוק אצלך באימייל, טובה שלחה לכם מאמר שהופיע בפורוורדס הניו יורקי על רבקה בסמן בן חיים. זהו מאמר חשוב מפני שלראשונה כתוב שם על הביוגרפיה של רבקה בסמן בן חיים ועל הקשר שלה עם השואה. זה מה שניסינו והתחלנו לבדוק בפעם שעברה, ואני אמרתי, ואני אומר גם היום, בדרך כלל רבקה בסמן לא מספרת על הביוגרפיה שלה בגטאות ובמחנות נאציים. אף על פי ששירתה כולה, לדעתי, קשורה באופן אורגני למה שקרה עם רבקה בשואה. במאמר של פורוורדס, שהופיע יום-יומיים אחרי פטירתה, יש מאמר מסודר על כל התחנות בחיים של רבקה בסמן, החל במקום לידתה בווילקומיר, באזור קובנה, איפה שהיא גדלה, המשך במעבר של הוריה ושלה לגטו וילנה, עם הרבה פרטים על חייה בגטו, ובעיקר על פגישתה בגטו עם אברהם סוצקבר, שהוא לא רק גדול משוררי יידיש בכלל, אלא שסוצקבר בגטו בווילנה ארגן חוגים ספרותיים ביידיש, ורבקה בסמן הייתה באה לחוגים האלה לשמוע את השירים שסוצקבר קרא בגטו ביידיש. בפורוורדס ממשיכים לתאר את המעבר של רבקה בסמן עם משפחתה למחנה נאצי בשם קייזרוולד סוף 42, התחלת 1943.
ובמאמר בפורץ יש תיאור מפורט של חוגי האומנות והספרות ביידיש בקייזרוולד, ומה שרבקה בסמן עשתה שם כמשוררת, שכתבה שם כל יום שיר ביידיש וקראה אותו לפני החברות שלה, כאמצעי להחזיק מעמד נפשי במצב שלהם במחנה הנאצי הזה. והמאמר ממשיך באופן מפורט בתיאור תחנות הביוגרפיה של רבקה בסמן. בארץ. זהו מאמר חשוב מאוד, כי מאמר כזה, עד כמה שאני יודע, לא נכתב בשום מקום אחר בחייה. והניסיון שעשינו ביום חמישי, שקראנו 3 שירים, וניסינו לחפש בשירים עקבות של הביוגרפיה שלה בשואה. הניסיון הזה מקבל עכשיו חיזוק במאמר בפורגץ. בשירים שצילמתי ביום חמישי ושלחתי לכם, וה3 שקראנו, הם לקוחים מספר שירים שלה, ששמו של הספר, כמו השם של השיר הראשון שקראנו ביום חמישי ביידיש, Die Stillkeit brennt, השקט בוער. וכיום אני יכול כבר להגיד שאין לי ספק שיש קשר בין השם הזה של השיר והספר כולו שבתוכו הוא פורסם, כנראה עם השואה. ואני אנסה עכשיו להוכיח ולבסס מדוע הביטוי Die Stillkeit brennt, השקט בוער, מדוע יש במילים האלה עקבות של מה שרבקה בסמן עברה בשואה. ואני אתחיל כך. יש לי השערה שאותה אני לא יכול להוכיח, אבל זוהי השערה סבירה ביותר. השערה שיש לה כנראה סיבה טובה לחשוב שאני צודק. קודם אמרתי שאברהם סוצקבר, משורר גטו וילנה, היו בווילנה עוד משוררים, אבל בתולדות ספרות יידיש ובתולדות ספרות השואה, בתולדות הספרות ביידיש שנכתבה תחת שלטון הנאצים, כיום אין ספק שאברהם סוצקבר הוא המשורר החשוב ביותר מגטו וילנה. ומי שקורא את השירים על פי כתבי יד שהוא כתב בגטו, כתבי יד המקוריים,
ומשווה את מה שהוא כתב בגטו לשירים של משוררים אחרים, זה ברור שאברהם סוצקבר הוא הסופר מגטו וילנה. וקודם אמרתי שרבקה בסמן השתתפה בחוגי הספרות שאברהם סוצקבר ארגן בגטו. אבל יותר מזה, רבקה בסמן הכירה את סוצקבר אישית בגטו, ונפגשה איתו ודיברה איתו. ואני גם משער שקרא את השירים שלו, וודאי ששמע אותם כאשר הוא בגטו קרא אותם בקול בחוג הספרותי שהוא ארגן. אבל יותר מזה, הקשר בין רבקה בסמן לסוצקבר בארץ, במדינת ישראל, הוא קשר מיוחד, כי אברהם סוצקבר בראשית שנות ה-50, 1951, כאשר הוא כבר היה בארץ, וכאשר משוררים ניצולי שואה מכל מיני מקומות במזרח אירופה עלו לארץ, כולל רבקה בסמן. מספרת רבקה בסמן שיום אחד בראשית שנות ה-50 היא קיבלה גלויה מאברהם סוצקבר. והגלויה הזאת לא הייתה רק בשבילה. סוצקבר שלח כמה וכמה גלויות כאלה לניצולי שואה, למשוררי יידיש, וכתב להם שהוא, סוצקבר, כעורך די גולדנה קייט, כתב העת לספרות יידיש, שאברהם סוצקבר התחיל לפרסם ב-1949, כעורך די גולדנה קייט הוא פונה למשוררי יידיש ניצולי שואה, והוא מבקש מהם, הוא אומר להם ביידיש, שיקט מירצו הבינטל לידר איירה, תשלחו לי חבילה של שירים שלכם, ואני אפרסם אותם בדי גולדנה קייט. וסוצקבר איגד ואסף ביוזמתו סופרים ניצולי שואה ביידיש, והוא ייסד אז בראשית 1951 קבוצה של משוררים וסופרי יידיש ניצולי שואה בשם יונג ישראל. הקבוצה הזאת, יונג ישראל, מיסודו של סוצקבר, ושרבקה בסמן הייתה חברה בזה, שלחו שירים ויצירות לדי גולדנה קייט. ובדי גולדנה קייט הופיע פתאום קבוצה בשם יונג ישראל, המשך של יצירה ביידיש במדינת ישראל אחרי השואה. והקבוצה הזאת, שכללה כמה מהסופרים החשובים ביידיש אחרי השואה, המשיכה לפרסם בדי גולדנה קייט במשך שנות ה-50 כקבוצה. ואחר כך כל אחד
הלך בדרכו כמשורר ביידיש. בסיכום, סוצקבר דאג שבמדינת ישראל, שזה עתה נוסדה, שארית הפליטה מסופרי יידיש שעלו לארץ, תמשיך ליצור ולהדפיס שירים ביידיש, אף על פי שהיחס ליידיש במדינת ישראל לא עודד באמת את המשך היצירה ביידיש. אבל יותר מזה, רבקה בסמן שמרה על קשר עם אברהם סוצקבר עד יום מותו ממש ב-2010. היא מהמשוררים הבודדים כותבי יידיש, שכאשר סוצקבר אושפז בבית חולים ב-2010, שנתיים האחרונה של חייו, היא באה לבקר אותו בזמן שהוא היה במצב בריאותי לא טוב. היא מהאנשים הבודדים שבאה לבקר את סוצקבר, וכשהוא בקושי היה יכול לדבר, והיא מספרת שהוא אמר לה במילים ספורות, כי כמעט ולא יכול היה לדבר, הוא אמר לה ביידיש, כן, אני מנסה להיזכר במילה אחת, כתגובה לביקור שלה, הוא אמר לה, בנשן, לברך. זה כל מה שהוא היה יכול להוציא מפיו. עכשיו, רבקה בסמן נולדה ב-1925, ואברהם סוצקבר נולד 8 שנים אחר כך, ב-1913. יש לי שאלה, אולי אמרת, אבל לא שמתי לב. האם הם הכירו אחד לשני בגטו? מה אתה אומר, דניאל? אני שואל, יכול להיות שכבר אמרת ולא שמתי לב, אבל האם הם הכירו אחד לשני, סוצקבר ורבקה, בגטו וילנוס? לא הבנתי את השאלה. אתה אומר שאני כבר אמרתי שרבקה בסמן, אמרתי מתי היא נולדה, אבל מה השאלה שלך? לא, אני שואל אם הם הכירו אחד לשני, כלומר סוצקבר ורבקה בסמן, האם הם הכירו אחד לשני בגטו וילנוס? זה מה שאמרתי לפני רגע. לא רק שהכירו בגטו, אלא שרבקה בסמן באה לחוגי הספרות, איפה שסוצקבר קרא את השירים שלו, והיא באה ושמעה. ודאי שהכירו, אמרתי, סיפרתי. לא, חשבתי שסיפרת על זה מה שקרה בארץ ולא לא. אני התחלתי וסיפרתי שהם הכירו בגטו, והכירו במסגרת החוג לספרות שסוצקבר ארגן, ושרבקה בסמן השתתפה בזה. זה דבר אחד. אבל עכשיו אני רוצה להגיד, מכיוון שסוצקבר נולד ב-1913, ורבקה בסמן נולדה ב-1925,
אז יוצא, אם אני לא טועה, שהיא הייתה צעירה ממנו. והוא היה מעין מנטור, מעין מדריך שלה בענייני שירה. ואיך אני יודע? כי רבקה בסמן מספרת שהיא באה אל סוצקבר בגטו וסיפרה לו שהיא כותבת ביידיש, אבל שהיא גם כותבת קצת בליטאית, שירים בליטאית. ואז סוצקבר אמר לה, והיא לא שוכחת את זה עד יומה האחרון, אל תכתבי בליטאית, תכתבי רק ביידיש. וזה השפיע מאוד על דרכה בספרות. אבל עכשיו אני רוצה להגיד משהו הרבה יותר מעניין מבחינה ספרותית על הקשר בין שירתו של אברהם סוצקבר ושירתה של רבקה בסמן. מכיוון שרבקה בסמן הייתה סוג של תלמידה בספרות של סוצקבר, מכיוון שרבקה בסמן שמע את סוצקבר קורא את השירים שלו, ויש להניח שבמשך השנים היא קראה כל מה שהוא הדפיס. אני מצאתי, וזה דבר שאני מצאתי, אף על פי שלא היה לי מספיק זמן להקדיש למחקר יסודי על הקשר בין שירתו של סוצקבר ושירתה של רבקה בסמן. אני בכל זאת מצאתי משהו שאולי מראה על ההשפעה של אברהם סוצקבר המשורר על רבקה בסמן המשוררת. ואני אתחיל ואגיד ככה, אין ספק שיש הבדל גדול בין שירתו של סוצקבר על גטו וילנה ועל השואה, לבין שירתה של רבקה בסמן על גטו וילנה ועל השואה. שניהם אינם כותבים באותה צורה. אברהם סוצקבר מתאר מומנטים בגטו, מזכיר שמות של אנשים בגטו, מזכיר מאורעות, דברים שקרו בגטו. סוצקבר מתעד, שירתו יש להם מין דוקומנטציה של תולדות היהודים בגטו וילנה. רבקה בסמן לא כותבת ככה. אצל רבקה בסמן, מה שמופיע בשירתה שקשור לגטו וילנה ושקשור למחנה קייזרוולד הנאצי, זה לא תיעוד של תולדות הגטו ולא תיעוד של מחנה הנאצי. אצל רבקה בסמן, השתקפות הביוגרפיה שלה בגטו וילנה ובמחנה קייזרוולד, זאת השתקפות הרגשות שלה, לא מה שקורה בחוץ, אלא מה שקורה בתוכה כמשוררת
הרגשות והמחשבות ללא תיאור ישיר של תולדות הגטו. אין ספק ששירי רבקה בסמן הקשורים לשואה ולמה שקרה לה בגטו ובמחנה הם שירים ליריים הקשורים אך ורק לרגשות שלה ולמאבק שלה עם השואה. בזמן שאצל סוצקבר יש ניסיון ברור לדוקומנטציה של אנשים ומאורעות שקרו בגטו. ואפשר להגיד שמבחינה זאת קשה יותר לגלות אצל רבקה בסמן את הקשר בין שיריה לבין מה שעבר עליה בשואה. כי בשירים שלה יש לנו מפה של הרגשות שלה ולא מפה של המאורעות בגטו ובמחנה. וברגע שאין לנו אפשרות להיאחז בדברים היסטוריים קונקרטיים, ואנחנו צריכים להיאחז ברגשות שלה בלבד, בזמן שהותה בגטו ובמחנה, קשה הרבה יותר למצוא את החוט המקשר. אבל, אתמול קיבלתי תעודה שמקלה עושה את זה יותר קל למצוא את הקשר בין שירי רבקה בסמן לביוגרפיה שלה בשואה. אתמול קיבלתי רעיון שעשה דורי מנור עם רבקה בסמן. רעיון ארוך של איזה 45 דקות. אני מציע לכולכם לחפש באינטרנט דורי מנור, רעיון עם רבקה בסמן בן חיים. עד כמה אני שמעתי את כל הרעיון. עד כמה שיכולתי לברר, זהו רעיון בפייסבוק של דורי מנור, אם אני לא טועה. עכשיו דניאל, אתה יודע מי זה דורי מנור? לא, דניאל? לא מכיר. לא. ורה, את יודעת מי זה דורי מנור? ורה? גם אינני יודעת. אוקיי. אז אני חייב להסביר לכם, כדי שתבינו מדוע הרעיון הזה הוא דוקומנט אמין, רציני, וחשוב ביותר לנושא שאנחנו מטפלים בו, מהי ההשתקפות של השואה והביוגרפיה של רבקה בסמן בשירים שלה. דורי מנור הוא חוקר של השירה העברית, ואפילו חוקר של שירת יידיש, עד כדי כך שלפני כשנתיים-שלוש, דורי מנור, שהוא עורך של פרסומים ספרותיים, הוציא כרך שלם
של אנתולוגיה של שירת יידיש ושירה ערבית ביחד. שם האנתולוגיה הזאת היא הו. אני חושב שבעברית הוא כתב ה' ו'. וזהו ניסיון שהצליח להדפיס אנתולוגיה של שירת יידיש ושירה ערבית שקשורים למדינת ישראל. ההנחה היא, ולדעתי בצדק, שבמדינת ישראל לא חיים רק יהודים. באנתולוגיה הזאת, דורי מנור מנסה לשקף שתי תרבויות נוספות, יידיש וערבית, שהם תוצר של חיי עמים נוספים על ארץ אחת. והתעניינותו של דורי מנור ביידיש הביאה אותו לראיין אישית. נדמה לי, אני לא יכול להוכיח את זה, אבל זה היה כשרבקה בסמן הייתה בת 90. הרי היא נפטרה בגיל 98. ואני שמעתי את הרעיון הזה, ואני אומר לכם, שהתשובות של רבקה בסמן, שהייתה במלוא כוחה האינטלקטואלי, בלתי רגילות, לדעתי לראשונה היא מספרת על ההשפעה של הביוגרפיה שלה בשואה על שירתה. ואני מאוד ממליץ שתנסו למצוא באינטרנט דורי מנור, רעיון עם רבקה בסמן. משם אני למדתי כמה מהדברים שאמרתי לכם היום. שם רבקה בסמן מדברת בגלוי על ההשפעה של השואה והביוגרפיה שלה בשואה על שירתה ביידיש. ועכשיו אני רוצה להביא דוגמה אחת שלדעתי רבקה בסמן למדה משירתו של אברהם סוצקבר. דוגמה אחת על השפעתו של אברהם סוצקבר, השפעתו הפואטית, השירית, על שירתה של רבקה בסמן. אבל לפני שניכנס לזה, האם יש שאלות או קומנטרים מצדכם? ורה, מה את אומרת? אין לי. אוקיי. אני ראיתי רגע, לא גמרתי עם ורה. סליחה. רגע, עוד לא גמרתי עם ורה. זה לגיטימי שאת אומרת שאין לך שאלות ואין לך קומנטרים, אבל אז אני אשאל אותך,
האם מה שאני מתכוון לעשות עוד מעט, הוא להראות לפי מיטב הבנתי, על השפעת סוצקבר על רבקה בסמן. האם זה מעניין אותך, והאם זה פותח לפנייך איזה חלון שאולי יש בו עניין? ורה. לדעתי זה מעניין מאוד בשבילי. אוקיי. חבל שאני לא מכירה עם הפואזיה של סוצקבר ורבקה בסמן בן חיים, אבל אולי אני אקבל חשק להכיר. לא, סוצקבר דווקא קראתי משהו. מה קראת של סוצקבר? אם את זוכרת? לא, אני לא זוכרת את השמות, אבל זה מצא חן בעיניי. אוקיי, אז אני עונה לך על מה שאמרת, שזה יכול להיות מעניין, ושאת מצטערת שאת לא מכירה מספיק, לא את סוצקבר, לא את רבקה בסמן. זאת הסיבה שאנחנו מדברים. כמו שאת אומרת, אולי יתעורר חשק אצלך ואצל אלה ששומעים מה שאנחנו מדברים. אבל אני אומר לכם מראש, ורה ודניאל, להכיר את יצירתו של סוצקבר, ולהכיר את יצירתה של רבקה בסמן, זה יכול לקחת אצלכם ואצל כל אחד חיים שלמים. ספרות יידיש, רבותיי, זה לא אפיזודה שכל אחד יכול לקרוא שיר או שניים ולדעת על מה מדובר. אברהם סוצקבר זהו הר בשירת יידיש, שיכול לקחת שנים ללמוד אותו. אותו דבר רבקה בסמן בן חיים. כל מה שאני עושה בפגישות האלה, לגבי שני המשוררים האלה, זה רק להגיד שמישהו רוצה אי פעם להבין מדוע שירת יידיש היא חטיבה תרבותית שדורשת ללמוד אותה, ומדוע זה לא עניין של רגע. זה מה שאנחנו עושים, לנסות להסביר איזה מבצע תרבותי שני המשוררים האלה, ולא רק הם, אבל בעיקר הם, כי הם הבולטים לדעתי בספרות יידיש במאה ה-20. אני מנסה לקרב את מי שלא מכיר אותם. ועכשיו אני עובר, דניאל, סליחה, רצית להגיד משהו? קודם כל ראיתי שדורי מנור הוא הרבה יותר צעיר. נכון. זה דבר אחד. דבר השני, השאלה, כמובן זה קשה לענות, אני מניח, אבל במה אפשר להגיד שסוצקבר השפיע עם רבקה בסמן? עוד פעם את השאלה, אני לא קלטתי, שאפשר להגיד מה? מה ההשפעה של סוצקבר על, ומה הוא היה משפיע עליה? אם אתה שואל מה ההשפעה של סוצקבר על רבקה בסמן? זה קשה לענות, אני מניח בכמה מילים, אבל... נכון, אז אני מתכונן עכשיו לדבר על זה. כן? מה שהוא כבר אמרתי היום, באופן כללי, א', שרבקה בסמן
כבר בגיטו וילנה הייתה תלמידה של סוצקבר בחוג לספרות יידיש בגטו. ב' אמרתי שהם הכירו בגטו, ושבשיחה ביניהם סוצקבר אמר לרבקה בסמן, את אומרת שאת כותבת גם ליטאית וגם יידיש? תעזבי את הליטאית, תכתבי רק ביידיש. ג' כאשר שניהם עלו ארצה, אמרתי, היום, הם המשיכו בקשר והכירו אלה את אלה, ואין ספק, סוצקבר הדפיס את רבקה בסמן בדי גולדנה קייט, ואין ספק שבסמן קרא כל מה שסוצקבר כתב. וד' מה שאמרתי היום בהתחלה, רבקה בסמן הייתה בקשר עם סוצקבר גם בשנים האחרונות לפני מותו. עכשיו אני מגיע להשפעה הפיוטית של סוצקבר ושירתו על רבקה בסמן. אני אביא דוגמה מסובכת, פואטית, שצריכה הסבר, וזה מה שאני עומד לעשות. תראו, סוצקבר בשירתו, אחד הדברים המאפיינים את שירתו, למי שמכיר אותה, אחד הדברים המאפיינים, ואני לוקח רק דבר אחד, לדבר על סוצקבר, על רבקה בסמן, זה לוקח מחקר שלם שעוד לא נעשה. אבל פרט אחד אני רוצה לדבר עליו. בשירתו של סוצקבר, ובשירתה של רבקה בסמן, מי שיתעמק ביידיש שלהם, ומי שיתעמק בדרכים הפואטיות שלהם, ימצא שאצל שניהם אנחנו יכולים למצוא, ואני עוד מעט אתן דוגמה, אנחנו יכולים למצוא בשירים שלהם, צריך עבודה קשה ומחקר ארוך כדי להראות את זה בשירים. אפשר למצוא אצל שניהם שני סוגים של ניגודים. במילים, במבנה של השירים, שני סוגים של ניגודים שאנחנו בתיאוריה של השירה יש להם שמות. ניגוד אחד, חוקרי השירה קוראים לזה אוקסימורון, עוד מעט נדבר על זה. ניגוד אחר, קוראים לזה בחקר השירה סתירה, contradiction. דניאל, האם אתה יכול להגיד מה זה אוקסימורון בחקר השירה? מה שהיו שני מילים שסותרים אחד לשני, שסותרות אחד לשני. ברגע הזה אתה השתמשת
במילה שתי מילים שסותרים אלה את אלה. זה הסוג השני. המילה סותרים לא מספיק כדי להסביר מה זה אוקסימורון. כן? אם אני אומר בשיר כלשהו, הלילה ראיתי את אור היום, נדמה לי שזה לא אוקסימורון, אלא יש שתי מילים שסותרים זה את זה. אוקסימורון זה משהו הרבה יותר חריף. ורה, האם את יכולה להגדיר קצת יותר טוב מה זה אוקסימורון? כן? לדעתי זה כמו פרדוקס כזה. פרדוקס וסתירה, זה בסתירה, כמעט דומה, אבל את מתקרבת. כן, פרדוקס כזה, מה עוד? זה כאשר משהו שיש סתירה בין הדברים, הם, אני לא יודעת איך זה, נפגשים יחד. אז בואו נסכם מה שדניאל אומר ומה שאת אומרת, ונגדיר את זה הגדרה ניסיונית. אוקסימורון הוא סוג של סתירה. אני אומר, אוקסימורון זה לא סתירה סתם, אלא זה סוג של סתירה. ועכשיו ננסה לראות איזה סוג. אני מצטט עכשיו שיר של סוצקבר, ובתוכו לדעתי יש אוקסימורון, שיר של סוצקבר כתב בגטו, ובתוכו יש אוקסימורון שמסביר בכוח גדול פיוטי מה הוא רוצה להגיד. האם אתם מכירים את השיר של סוצקבר, אונטר דיינה וייסה שטרן? דניאל. אני לא כל כך מכיר את השירים שלו. לא מכיר. ורה. גם אני לא. אוקיי. אז אני עכשיו אצטט את כל השיר, ואתם תגידו לי אם יש שם אוקסימורון ומה פירושו לגבי משמעות השיר. ואני מתחיל. כמה זמן יש לנו? השעה 5:30 דקות. 5? מה השעה אצלכם? ורה, מה השעה אצלכם? נשאר לנו חצי שעה, אני חושב. זה שעון של חורף אצלך. לא, משהו קורה לו, הוא לא פה. הזמן הוא אותו מה השעה דבר. אצלך עכשיו? 6:38. כן, 6:38. יש לנו זמן אוי, לא, סליחה, 28. חצי שעה יש לנו. נשאר חצי כמה יש שעה. לנו? חצי שעה, אוקיי. אז אני קודם כל מצטט, מה קורה לשעון הזה שהוא? השעה 5:31. טוב. אני מצטט את השיר של סוצקבר. אחר כך נגיע לבסמן. השיר אונטר דיינה וייסה שטרן, שיר שנכתב בגטו בווילנה. והשיר הולך כך. לפני שאני מצטט אותו, כתב היד של השיר לא פורסם אף פעם, ואני פרסמתי אותו לראשונה, עם מאמר איפה שאני מנתח את השיר. וזהו השיר. Unter deine weiße Stern streck zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter seinen
Tränen und meine Wörter seinen Tränen willen ruhen in dein Hand. Seh, es dunkelt sehr finkel in mein kellerdicken Blick und ich hab gar nicht kein Winkel, sie zu schenken dir zurück. Nur ich muss doch Gott getreuer dir vertreuen mein Vermeg, weil es weint in sehr Feier und in Feier meine Tag. וזה ממשיך. Und in Kellern und Lecher weint die mörderische Ruhe, läuf ich hecher über Dächer und ich such, wo bist du wo. Unter deine weiße Stern streck zu mir dein weiße Hand, meine Wörter seinen Tränen willen ruhen in dein Hand. אני מבין שכשאני מצטט שיר שלם ברצף, קשה מאוד להצביע מיד על האוקסימורון, והשאלה היא גם אם הבנו את כל המילים. אז אני אתרגם. Unter deine weiße Stern, תחת כוכביך הלבנים, פנייה של סוצקבר אל אלוהים בגטו בווילנה. Unter deine weiße Stern, תחת כוכביך הלבנים, streck zu mir dein weiße Hand. אלוהים, הושט לי את ידך הלבנה. meine Wörter, המילים שלי, אומר סוצקבר, seinen Tränen, המילים שלי הם דמעות. מה שאני כותב בשיר הזה, אני בוכה. המילים שלי הם דמעות. willen ruhen in dein Hand. הן רוצות לנוח ביד שלך. אני, אלוהים, רוצה להפקיד את מילותיי שהן דמעות בידך. זה, ראה אלוהים, זה אסטונקלט, זה יפינקל, ראה אלוהים, איך שהניצנוץ של הדמעות, הרי דמעות זה כמו מים, ואז יש ניצנוץ של האור, זה אסטונקלט, זה יפינקל, ראה אלוהים, איך שמתאמנם, נעשה עמום, זה יפינקל, הניצנוץ של המילים שלי שהם דמעות. זה סטונקל, זה יפינקל, אין מיין קלר דיקן בליג, במבט שלי, שהוא מבט מרתפי, מבט של מרתף, מכיוון שאני מסתתר מפני הנאצים, מפני החטיפות, ואז זה ממשיך, ונחמוז דוח, והרי אלוהים אני חייב, ונחמוז דוח גוט גטרייר, והרי אני חייב, אלוהים הנאמן, זי פרטרוין, מיין פרמג, אני חייב להפקיד, פרטרוין, להפקיד, מיין פרמג את הרכוש שלי, הדמעות, המילים שהן דמעות זה כל הרכוש שלי, ונחמוז דוח גוט גטרייר, דיר פרטרוין מיין פרמג, אני חייב להפקיד את רכושי, מדוע? ויילס ויינטין זה יפייר, מכיוון שבמילים שלי בוכה אש, וננפייר, ובאש הזאת, וננפייר מיינטק, ובאש הזאת בוכים הימים שלי. וננקלרנו לחר, ובמרתפים ובחורים ששם מסתתרים היהודים. ננקלרנו לחר, שרייט די מרדרישרו,
צועקת המנוחה של המסתתר, המנוחה הרצחנית, שהרי עוד מעט נאצים יגלו את המסתתרים וירצחו אותם. ולכן אני לא יכול להישאר בהסתתרות, לא יפיך, ועל כן אני רץ, לא יפיך הכר איבר דחר, אני רץ גבוה יותר, מעל לגגות, ונרזוך, ובסתובו, ואני מחפש אותך, אלוהים, איפה אתה? שאני רוצה להפקיד את המילים שלי, של השיר, שהן דמעות, שבשיר הזה, אש בוכה בדמעות. ואז חוזר הבית הראשון, כן? unter deine weiße Stirn streckt zu mir deine weiße Hand, meine Wörter seinen Tränen werden ruhen in dein Hand. ואחרי שניסיתי לצטט בעל פה ולהסביר קצת, איפה האוקסימורון? ואם לא מזהים, אני אגיד. כן. לא, זה מההתחלה. מצד אחד זה וייסה שטרן, וכאילו הוא רואה את האלוהים, מצד אחר הוא נמצא, איך זה, ומרגיש, וכל האחרים הם כמו נסתרו, כן. וכוכבים הם לבנים וזה, וכל החיים שלהם זה דמעות וחושך, נגיד ככה, למרות שאין שם מילה חושך, אבל, וגם אש מצד אחד, ומצד שני זה דמעות, שזה המון מים. דמעות שזה מים. כן. נכון, עכשיו אני, לפי התשובה שלך הרחבה, כל מה שאת אמרת נמצא בצורה ישירה ותמציתית בשורה ונחמוז דורות גטרייר דיופרטרויין מייפרמג, ואז באה השורה ויילס ויינט אין מיר אפייר, כי אש בוכה בתוכה. יש לנו האש ויש לנו הבכי של המילים שהן דמעות. כמו שאמרת קודם, יש גם מים, הדמעות וגם האש. דבר והיפוכו, אוקסימורון שלם. מצד אחד הדמעות, אבל הדמעות האלה שהן המילים, הם גם האש הבוערת. והאש הבוערת, עד כמה שאני מבין, זה הכעס וחוסר האונים של סוצקבר נוכח למצב שלו ושל היהודים בגטו. אש בוכה, זהו בעצם האוקסימורון השלם. גם אש וגם דמעות שאין מים. גם אש, שזה ביטוי של רצון לעשות מעשה של התנגדות, וגם בכי ודמעות, שזה חוסר אונים. גם התנגדות, גם חוסר אונים, בבת אחת, בתוך
שורה אחת בתוך אדם אחד. ואני אומר שרק משורר גדול יכול להשתמש באוקסימורון כזה כדי לבטא בעת ובעונה אחת את הרצון להגיב בכוח ואת חוסר האונים, את חוסר היכולת לעשות זאת בשורה אחת. דניאל, מה אתה אומר על זה? נדמה לי שזה הפרינציפ, המהות של כל שירה, שזה משהו גם דמיוני וגם קונקרטי וסתירה בין הדברים נכון. והשוואה. אבל כמובן, לפי הכישרונות של המשורר זה יכול להיות יותר או פחות או יותר, אבל נדמה לי שזה ההגדרה של פיוט או של שירה או של... ויש דברים כאלה שלדמיין, להשוות בין דבר רגשי או אני יודע מה וקונקרטי יותר. אוקיי, אבל אתה אומר את כל מה שאתה אומר ואתה צודק, כאילו כל משורר יכול לעשות את זה, ואני טוען, אם זה לא היה סוצקבר, אני לא זוכר בשירת השואה מישהו שהצליח לבטא באוקסימורון כזה את חוסר האונים ובו בזמן את הרצון להגיב על המשטר הנאצי. ולכן סוצקבר הוא אחד המשוררים הכי חשובים שלנו בשואה. כמה זמן יש לנו לפני שעוברים לרבקה? 5:44. כמה זה אצלך ורע השעה? 6:40, 6:42. עוד רבע שעה, משהו כזה. כן, כן, זה בדיוק. ובכן, אתם צריכים לדעת שפה לא נגמר הסיפור עם השיר של סוצקבר. לדעתי, סוצקבר עשה את שגיאת חייו, ואני עומד מאחורי זה. הוא עשה את שגיאת חייו, כאשר אחרי המלחמה, הוא לא פרסם את כתב היד הזה מהגטו בווילנה, והוא תיקן את השיר ברוח הקומוניזם במוסקבה. כי אם אתם יודעים או לא יודעים, איך ניצל סוצקבר מימי השואה? יודעים? דניאל? לא, אני לא יודע. אני יודעת. בבקשה, תגידי. סטלין שלח מטוס. רגע, מי שלח? לא הבנתי. סטלין. נכון. הם ברחו ליער ולשם סטלין שלח מטוס מיוחד. זהו. אז דניאל, שתבין, כאשר סוצקבר יצא מן הגטו עם לוחמים אחרים, הם יצאו אל הפושטשה, ככה קראו לזה, אל היערות בסביבות וילנה, כפרטיזנים, והשיגו נשק, והסתובבו ביערות בווילנה,
סוצקבר בעצמו, תאמר האמת, לא היה לוחם גדול בנשק, והוא קיבל תפקיד. הפרטיזנים מהגטו בווילנה הצטרפו ביער לאוטריאד רוסי, לחבורה של פרטיזנים רוסיים שקיבלו אותם. אבל סוצקבר היה לו אקדח או לא היה לו, זה לא חשוב. הוא קיבל תפקיד. הוא קיבל עגלה וסוס ביער, ושלחו אותו לגבות עדות מהלוחמים. אז הוא הסתובב בין הפרטיזנים ורשם עדויות על מה שקורה. וכאשר בא האווירון שהקומוניסטים שלחו, והם ידעו על סוצקבר שהוא משורר, ושהוא גבה עדויות, האווירון הביא אותו למוסקבה והועידו את סוצקבר להיות עד מטעם הקומוניסטים בנירנברג, במשפט על הנאצים, והוא העיד במשפט נירנברג ב-45 מטעם הלוחמים בנאצים. זה היה תפקידו. אבל מכיוון שסוצקבר בא להעיד בשם ההתנגדות הרוסית לנאצים, כאשר אחרי המלחמה הוא פרסם את השיר Unter deine weiße Stirn, הוא שינה את השורה עם האוקסימורון, ולדעתי קלקל את השיר, וסילף את החשיבות שלו בזמן השואה. ומה הוא כתב? מה הוא שינה? במקום שיהיה כתוב No, ich muss doch Gott getreier dir vertreuen, mein Vermeg. ובמקום שיהיה כתוב, weil es weint in sehr Feier, למה אלוהים אני חייב להפקיד אצלך את השיר שלי? כי במילים שהן דמעות, es weint in sehr Feier, בוכה אש, רצון לנקום ולהגיב, אבל חוסר אונים באותו זמן. אתם יודעים מה הוא כתב? והוא הדפיס? Noch ich muss doch Gott getreier dir vertreuen, mein Vermeg, תסתכלו, weil es mont in mir a feier. הוא החליף את הוונט במונט. איך התרגום? אני חייב אלוהים להפקיד אצלך את דמעותיי, מפני שאש טובעת ממני את ההתנגדות, את המלחמה. אין כבר בכי. השיר זה כבר לא דמעות שבוכות ובו בזמן, מתוך הרגשת
חוסר האונים, תובעים להתנגד. אסמונטי מפאייר זה ביטוי קומוניסטי, אידיאולוגי, לא מתקופת הגטו. אז זה סוג של צנזורה, הוא עשה את זה בכוונה הוא שינה את הדעה שלו ממש. הוא לא שינה שום דעה, הוא משרת את האידיאולוגיה הקומוניסטית. אני מבין, אבל... הוא מוותר על ביטוי הרגשות שלו בזמן השואה, והוא מסלף את התגובה היהודית בשואה. אני מבין, אבל אני שואל אם במקרה הוא גם היה משוכנע בזה שהיה צריך לשנות את ההרגשה. לא, לדעתי, הוא לא היה משוכנע. הוא שינה מכיוון שככה הוא חשב אולי שהוא משלם בטובה לזה שהרוסים הצילו אותו מהנאצים. לדעתי זה דבר, ואולי זו אחת הסיבות שהוא לא רצה לפרסם את המקור ביידיש. הרי סוצקבר התנגד לפרסם את כתבי היד המקוריים ביידיש מהגטו. על זה היה לי ויכוח איתו במשך עשרות מכתבים שהתכתבנו. הוא ניסה להתחמק בכל דרך מלפרסם את המקור ביידיש כמו שהוא כתב אותו בגטו. והמחקר חייב חוב גדול לאמת, ולא לתגובות הפוליטיות, אפילו לא של משורר חשוב כסוצקבר. כן. השעה 5:54. כן, יש לנו עוד איזה 6 דקות או משהו כזה. אני כמובן לא יכול להיכנס למוח של סוצקבר, כשהוא משנה ויילס ויינטין זה יפייר, וכותב ומדפיס ויילס מונטין זה יפייר. אבל דבר אחד אני יכול להגיד. זה מזכיר לאנוסים שהיו עוברים מהיהדות לנצחות. מה אתה אומר, דניאל? אני אומר, זה דומה, זה מזכיר האנוסים, הזמן של האינקוויזיציה, שהפכו את הדעות שלהם, או האידיאולוגיה, או משנה הדת. טוב, אני הייתי אומר שזה לא דומה, מכיוון שהאנוסים הכריחו אותם. פה אף אחד לא הכריח את סוצקבר להתכחש למה שהוא כתב בכתב היד בגטו. ולכן אני חשבתי שחייבים להדפיס את השיר כמו שהוא היה בכתב היד, וצריך להסביר את ההבדל והמסקנה וההבדלים בין כתב היד מהגטו לבין תיקונים, וסוצקבר הכניס יותר מתיקון אחד בכל השירים, גם בשיר הזה. בשיר הזה הוא הכניס הרבה תיקונים. ולמה זה היה ככה, ובזה אנחנו נסיים. זה קרה לא מפני שסוצקבר שקרן. זה קרה לא מפני שסוצקבר לא רצה שידעו מה הוא כתב בגטו. זה קרה לדעתי בגלל סיבה אחרת, שאותה אני למדתי מההתכתבות שלי איתו על העניין הזה. לסוצקבר אין שום תפיסה היסטורית. בשבילו
מה שחשוב, זוהי הכתיבה השירית דרך הסובלימציה. כתיבת שירים שמבטאים בצורה הטובה ביותר את הפואטיקה שלו, ולא את ההיסטוריה של העם היהודי. סוצקבר מרוכז בשירה הכי מזוקקת והכי גבוהה שהוא כמשורר מסוגל להדפיס. ולכן כל כתב יד קודם שלו, שלא מבטא את מה שהוא רוצה להגיד כמו השיא של האמירה הפואטית, הוא יבטל את כתב היד. לא חשוב לו הממד ההיסטורי, חשוב לו הממד הפיוטי, יצירת כפיו שלו כמשורר. לסוצקבר אין תודעה היסטורית, יש לו רק תודעה לירית פיוטית אישית משלו. בסיכום, אבל אמרת, פרופסור, שהוא שינה את הסגנון שלו, לפי מה שאני הבנתי. לא הבנתי, מה אתה אומר, דניאל? הוא שינה את הסגנון שלו, איך הוא סיפר את בגטו, ואחר כך במצב הזה שהוא היה במצב החדש. נכון, אבל הדיסציפלינה של חקר השירה והגלגולים של טקסט, אותו טקסט בתקופות שונות, זהו דבר שהמחקר מחויב לו. אבל סוצקבר לא. ועל זה הוויכוח שלנו נשאר עומד עד יומו האחרון. שאלה או קומנטר, ואם אין, אנחנו מסיימים כאן. ורה? ורה, את שומעת? כן, אני שמעת, אני לא בטוחה שרק מצורה אסתטית, פואטית, הוא עשה את כל השינויים. אני חושבת שהיה לו חשש, הוא ראה מה שקורה שם בסביבתו, הוא רוצה רגע, סביבתו איפה? במוסקבה? במוסקבה. כן. והוא יודע, בוודאי שהוא ידע שיש מספיק אנשים, גם בין היהודים, שיכלו להגיד עליו משהו שהוא כאילו חשב לא בצורה הנכונה מצד הסובייטים, והוא רצה בסוף לצאת לשם, בסוף המלחמה, אחרי שכל הסיפור הזה ייגמר. בגלל זה הוא עשה הרבה שינויים. גם מה שאני יודעת, סליחה? ורה, את צודקת, זו אפשרות אפשרית מאוד. דניאל, אמרת משהו? אני הולך בכיוון של ורה, אני שואל האם באמת הוא חשש, כמו שאתה אמרת, או הוא היה אולי משוכנע. אני לא יודע. כמו שוורה אומרת, איך שאני הבנתי מה שהיא אומרת, באותה תקופה, מיד אחרי המלחמה, האווירה במוסקבה, אם אתה לא הולך עם האווירה, אז זה גם סכנה. ככה שזה בהחלט אפשרות. זאת הייתה סכנת חיים. ודאי, ודאי. אז אני מודה לכם מאוד, ואנו ניפגש ביום חמישי, 5:45, להתראות.
תודה רבה, היה בבקשה. מעניין מאוד. כן, כן. תודה חסר רבה. לנו עוד להגיע לרבקה וסמן, כי עכשיו אני רוצה להשוות עם רבקה וסמן בכיוונים האלה. להתראות ותודה רבה. להתראות, תודה רבה. תודה רבה.